הפודקאסט של משה פבריקנט. תשמע, למה מאור סנק של 2005, למה מאור סנק של 2015 לא קיים? אפשר לעשות את זה בן זונה. לא קיים? כאילו לא קיים ברשת, אחי. אין אותו, חוץ מסרטוני נוטת אקו, אחי, שקיימים בפועל. אין אותו. באמת, אתה שואל אותי למה מחקתי את הסרטונים שלי, כאילו? כן. פשוט זה לא מה שאני מייצג, זה לא מי שאני, זה לא התוכן שאני רוצה לייצג, אחי, זה לא מי שאני, זה לא מה שאני מאמין בו עכשיו. אז למה עשית את זה? עשיתי את זה כי בתקופה אהבתי את זה קודם כל, מאוד אהבתי לעשות את זה. התקופה ב-2015 והתקופה היום באינטרנט זה שתי תקופות שונות לחלוטין, אחי. אז התנהגנו ככה, היום אנחנו מתנהגים שונה. בדיוק. אם אני יכול... עזוב בתור יוצר תוכן שאתה משתנה, גם בתור בן אדם אתה משתנה. אחי עברו 7 שנים, גם בתור בן אדם משתנתי וגם ביצירה שלנו. אני 90% מהתוכן שלא הייתי מוחק מפעם, אבל אתה יודע, זה זיכרון שנשאר. אני גם, תקשיב, אני גם כמוך, לגמרי, אני חושב שזה הלגסי, זה המורשת שלך, זה גם הרי התקדמת. אבל תחשוב שכל הזמן, אחי, אנשים ביוטיוב ישראל, עד היום, אני שומע מוזיקה ברקע, רגע, אני לא יכול לדבר. עד היום, אחי, אנשים, תחשוב שאנשים נכנסו לי לסרטונים האלה, מ-2015, חשבו כאילו עליתי את זה לפני שבוע, מעדכנים אותי בתגובות בסטרים שלי, מתי אתה מעלה את זה, מתי אתה מעלה את זה, כאילו הם חיים ב-2015, אתה מבין? אבל זה ברור, אחי, בסופו של יום, קודם כל, ההשפעה שלך על אותה תקופה הייתה עצומה. מן הסתם שהם יבואו אליך, אז אתה כאילו אומר לי, תשמע, זה מציק לי שהם פונים אליי, זה כאילו, לא אותו בן אדם, אז אני לא אבוא ואתייחס לזה? כאילו, מעניין. לא, לא הבנת אותי, אני לא רוצה לקבל את הקהל הזה, כי התוכן הזה מונגש לי, קהל מאוד צעיר, אתה מבין? אני מקבל צופים בני 10 שמבקשים ממני שאני אעלה איזה סרטונים ב-2016, שם אני ב-2022 עושה משהו אחר לחלוטין, החיים שלי נמצאים במידה ואתם נהניתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט, ובמידה ואתם רוצים בכלל לראות את הפודקאסט במלואו, את הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.